אז אנחנו מדברים על קשרים כימיים, התחלנו לדבר על הנושא הזה, ובעצם אנחנו כבר פה אגב בתמונה, אפשר לראות מה שאנחנו ראינו בשיעור הקודם. אנחנו דיברנו על קשרים שבעצם נוצרים בשיתוף של אלקטרונים. אתם רואים שיש פה את שני המימנים שפגשנו שיעור שעבר, של כל אחד אם אתם רואים יש אלקטרון אחד, ומה שהם עושים, הם בעצם משתפים את שני האלקטרונים ויוצרים קשר, כן? הקשר הזה קראנו קשר שיתופי, כי הם משתפים. ואתם רואים שגם פה יש לכם כלור, שימו לב שלכלור יש, שהוא לבד, יש לו 7 אלקטרונים. ומה שקורה, ברגע שהם מתקרבים אחד לשני, אז הם משתפים, ואז לכל אחד מהם יש 8. אוקיי? אתם זוכרים למה דווקא 8, או איזה כלל אמרנו שיש לדבר הזה? כלל ה-8. כלל ה-8, כן, אבל היה לו שם אחר, נכון? היה לו שם אחר, אני לא זוכרת, אבל... ממש. כתוב במחקר. שם חכם כזה. כלל האוקטט? כלל האוקטט, אוקטט, כן, אוקטט. כלל האוקטט, חבר'ה, זה כתוב, הכל כתוב במחבר. חמים. ופה אנחנו בעצם רואים דוגמה שלו, כי הנה אתם רואים, יש להם 7, הם רוצים להגיע ל-8, אז הם משתפים 1. ואז תראו, נניח חמצן, אתם רואים שלחמצן יש 6 אלקטרונים, אז אם הוא רוצה להגיע ל-8, אז הנה הוא לוקח שני מימנים ומשתף אותם, ועד יש לו 8. וככה בעצם אנחנו מקבלים H2O, שזה מולקולת מים. אבל מה עם השתי מימנים? המימן, אמרנו, מימן רוצה 2, אז הנה יש לו 2. אמרנו, למימן מספיק לו 2, הוא מיוחד, הוא לא צריך 8. כל השאר 8 ורק הוא 2? כן, הוא והליום, הם היחידים שיש להם 2. נדבר גם על ההליום היום. ודוגמה אחרונה, תראו פה את הפחמן, לפחמן יש 4 אלקטרונים בחוץ. אז פחמן צריך עוד 4 אלקטרונים, אז הוא לוקח 4 מימנים, כל אחד מהם, אתם רואים, כל אחד מהם מקבל 2 אלקטרונים, כל מימן, אבל לפחמן יש סך הכל 8 אלקטרונים. זאת אומרת, ככה בעצם הוא יוצר את המולקולה שנקראת מולקולת מתאן, שזה גז, גז דליק. אז שוב, אם אנחנו עושים חזרה, אז דיברנו על קשרים כימיים, אמרנו שיש קשר יוני, שזה למדנו שנה שעברה, יש קשר שיתופי, שהוא קשר בין אטומים של על מתכות. ואמרנו שבעצם הוא נוצר בין הכוחות משיכה של האלקטרונים לגרעין שנמצא, באטום השכן, וזה קיים אך ורק באלקטרונים החיצוניים. אמרנו שיש חוות של אלקטרונים, והקשרים הם רק בין האלקטרונים החיצוניים. אז הנה נתנו את הדוגמה הזאת גם של השוב, פלור, יש לו 7 אלקטרונים חיצוניים, ולכן כשהוא יוצר קשר שיתופי, אז הוא מקבל 8 אלקטרונים, וטוב לו ונעים לו. כן? אמרנו, זה בעצם הסיבה שהוא משתף רק זוג אחד. אז הכלל הזה קראנו כלל האוקטט, כן? לפי דעתי, בנקודה הזאת אנחנו עוצרנו, אמרנו שאטומים שואפים להגיע למצב של 8 אלקטרונים חיצוניים, וזה בעצם מה שקובע את מספר הקשרים שהם יכולים ליצור, וזה קראנו יכולת קישור. זה לפי דעתי אחת הקפסולות, לא הגענו לכאן. עצרנו בכלל האוקטט, אז בעצם תשלימו רק, תכתבו, מה זה יכולת קישור, זה בעצם מספר הקשרים שכל יסוד מסוים. רשמנו את זה, רשמנו את זה. יש קפסולה שרשמה, יש קפסולה שלא רשמה. אוקיי. ואז הסתכלנו על כל מיני יכולות קישור של יסודות. אמרתי, לא צריך לזכור את המספרים האלה בעל פה, ואנחנו היום קצת ננסה להבין את ההיגיון, אבל אתם רואים שהמספרים האלה הם נעים בין 1 ל-4. 4 זה המספר המקסימלי, ויש אותו ממש למספר מאוד מאוד ספציפי, של יסודות. אז בואו נעשה איזושהי דוגמה, איזושהי פעילות נחמדה שיש בירקוד הדיגיטלי. בואו ננסה ליצור קשר שיתופי. אז בואו ניקח לדוגמה את הכלור, אוקיי? אתם רואים שלכלור יש 7 אלקטרונים חיצוניים, ואני עכשיו צריך לבחור כמה מימנים לצרף אליו. אוקיי? אז שאלה הראשונה, וזה הבדיקת נוכחות שלכם, לכתוב לי בצ'אט עכשיו, בהודעה פרטית, כמה מימנים אני צריך להוסיף, כדי...
כדי להגיע פה לקשר שיתופי. כל אחד עכשיו כותב בצ'אט בהודעה פרטית. ולהגיע למה? כדי ליצור קשר שיתופי. כמה מימנים צריך? ראית, מסירים העכבר את אחד מהאנדו. סליחה. נשאר לך אליך לפרטים? כן, כן, הודעה פרטית ישירות אליי. אוקיי, חבר'ה, בגלל שאתם קבוצה גדולה, אז אני לא... יעבור אחד-אחד עכשיו, אבל אני אומר, אני בסוף השיעור עובר על, על הצ'אט, ואז אני אסמן את זה. אז אני לא יכול עכשיו להגיד כל אחד אם הוא עונה או לא עונה, סומך עליכם שתהיו מספיק אחראים. אוקיי, אז באמת תרומה שרובכם אומרים שצריך להוסיף מימן אחד. ואז אני רואה שאם יש לי את המימן אחד ואת החלור מצד שני, הם בעצם מתחברים, ושוב, קיבלנו בעצם מימן חלור, כן? HCl. למימן יש 2, או מימן רוצה 2, ולחלור יש 8, אז הם שניהם יציבים. אגב, זה נחשב חומצה מאוד מאוד חזקה. חומצה מאוד לא נעימה. וואי, לא הבנתי. מה לא הבנת, נועה? למה הוספת רק מימן אחד? אמרת שמימן צריך 2. מימן צריך 2 אלקטרונים. אז בעצם, שוב, החלור עצמו, הוא יש לו 7, אז הוא רוצה להגיע ל8, ולכן אני מוסיף לו עוד מימן. המימן בעצם משתף איתו את האלקטרון. עכשיו לחלור יש 8, הוא מקיים את כלל האוקטט, ולמימן יש 2. כן? המימן, את רואה, הוא רק עם שתי האלקטרונים האלה. האלקטרונים האלה לא קשורים למימן. הבנתי. אוקיי? אז בואו נעשה עוד דוגמה. בואו ניקח חנקן. אוקיי? חנקן, שימו לב, יש לו 5 אלקטרונים חיצוניים. Okay? אז אם יש לו 5 אלקטרונים חיצוניים, שוב, בהודעה בצ'אט, תשלחו לי כמה אטומי מימן צריך להוסיף. חבר'ה, אני מתחיל לקבל תשובות. גם אם אתם לא בטוחים, אני יותר נשמח גם לראות טעויות. אולי להבין מה לא הבנתם. אוקיי. אז קדימה, האחרונים לשלוח. אוקיי, אז שוב, מה שאנחנו רואים שבעצם לחנקן יש 5, אז הוא צריך עוד 3 אלקטרונים. אז אם אני אתן לו עוד מימן אחד, אז יש לו עכשיו, יהיה לו 6, לא מספיק. אני אוסיף עוד אחד, יהיה לו 7, אני אוסיף עוד אחד, ויהיה לו 8. עכשיו אתם תראו שמה שיקרה בעצם זה יתחבר. שוב, לחנקן עכשיו יש 8 אלקטרונים, אז הוא יציב. ולכל אחד מהמימנים יש אך ורק 2 אלקטרונים, ולכן גם הם יציבים. קיבלנו NH3, NH3 זה אמוניה. גם חומר מאוד מאוד לא נעים, חומר מאוד מאוד מסוכן, שמשתמשים בו הרבה מאוד גם לניקוי. אז אלה החומרים בעצם, ככה הם עשויים, וזה החוקיות שעומדת מאחורי הדבר הזה. אוקיי, שאלות לגבי יצירת קשרים שיתופיים? אוקיי. אז בואו נחזור למצגת, ועכשיו ננסה להבין מה מסביר את יכולת הקישור השונה של היסודות. כלומר, למה, כן, לכל אחד מהם דווקא יש ככה, למה יש ככה אלקטרונים חיצוניים, ולמה הדבר הזה משפיע. ומה שאני רוצה לעשות זה את הדבר הבא. אני, יש לי פה את הסרטון שהראיתי לכם שבוע שעבר, ועצרתי אותו באמצע, ומה שאני רוצה, במקום להקרין אותו פה, כי אני יודע שאני מקרין, זה לא רץ הכי טוב, אני שולח לכם אותו עכשיו בקבוצת וואטסאפ. זה סרטון של 5 דקות. אני רוצה עכשיו כל אחד בשקט שלו, בחמש דקות האלו, רואה את הסרטון,
שהוא מנסה לענות על השאלה בעצם שאמרתי במצגת. מה קובע את יכולת הקישור, או מה קובע את מספר האלקטרונים החיצוניים שיש לכל יסוד. בסדר? המשימה ברורה? אמרת שתי שאלות שונות, אז מה, על מה לענות? אמרתי, שוב, שנייה רגע, אני רק רוצה להיות... שוב, השאלה היא מה מסביר את יכולת הקישור השונה של יסודות שונים. אוקיי? כי אתם צריכים להתביר את זה. בסדר? אז שלחתי עכשיו את הקישור בקבוצה, 5 דקות חבר'ה, וחזרתם אליי עם תשובה. שיהיה בהצלחה. לרשום לך את זה בפרטי כשאנחנו, יש לנו? כן, כן, הודעה בפרטי. רגע, מה צריך לעשות? לא כל כך הבנתי. לראות את הסרטון ששלחתי עכשיו בקבוצה, ולהגיד מה מסביר את יכולת הקישור השונה של היסודות. רואי. כן. מה עושים אחרי שצופים בסרטון? עונים על השאלה שמופיעה במצגת. אוקיי. עמית, המיקרופון דלוק, עמית.
אוקיי, חבר'ה, נראה לי שהיה לכם מספיק זמן לראות את הסרטון, אז בואו נראה, מי רוצה לנסות להסביר בעל פה? להסביר אולי קצת ארוך, מי רוצה לנסות להסביר את הקשר בין הדברים? כן, חבר'ה, מי רוצה לנסות? קדימה. אוקיי. אוקיי, אז מה שמסביר את יכולת הקישור זה שלכל אטום יש מספר שונה של אלקטרונים, שזה נכון, אלקטרונים חיצוניים. וזה בעצם שווה למספר האלקטרונים החיצוניים שחסרים לו. ואז בעצם זה אומר שככל שחסר לו, אז הוא יכול ליצור יותר קשרים, אוקיי? זה ההסברים שלכם, שזה הסברים יפים. אז שוב, בואו ננסה לחבר קצת מהידע שלמדנו השנה וגם משנה שעברה. אנחנו אמרנו שיש לנו את כלל האוקטט. אטומים שואפים למצב של 8 אלקטרונים חיצוניים. אני מזכיר לכם שלמדנו על גזים מציליים. גזים מציליים, הם יש להם 8 אלקטרונים חיצוניים. לכן הם יציבים, הם לבד, הם לא צריכים להתחבר והם לא יוצרים קשרים. ליסודות שיש להם פחות מ8, רוצים בעצם ליצור קשרים כדי להגיע ל8. ולכן הם ייצרו קשרים כמספר מה שחסר להם. אם הם 7, חסר להם 1, הם ייצרו קשר 1. אם הם 6 וחסר להם 2, אז הם ייצרו 2 קשרים. יסודות שיש להם פחות מ4, הם במקום ליצור הרבה קשרים, שהם לא מסוגלים, הם יתוותרו על האלקטרונים כדי לרדת שכבה. כלומר, אם יש לי אלקטרון אחד, לנסות ליצור עכשיו 7 קשרים זה קשה, זה בלתי אפשרי, אני אוותר על אחד ואז אני ארד לשכבה מתחת שיש לי 8 או 2. ואז אני יציב. זאת אומרת, זה המקרה של האלקטרונים שנמצאים, שיש להם פחות מ4. וזו הסיבה שאין יותר מ4 קשרים כימיים. שאלות לגבי ההסבר הזה? אז אמרנו, שואלים אם יש שם רק שכבה אחת. אז שכבה אחת, היא תמיד תהיה 2. אמרנו, השכבה הראשונה היא הפנימית, היא 2. ומעל זה כל השכבות הן 8, כלומר, אם יש לי 2 שכבות של 8, ואני יורד אחת, אז בשכבה הפנימית גם יש לי 8, אז אני אציב. עכשיו, איך הדבר הזה? לא הבנתי את השכבות. אמרנו, יש לנו בעצם שכבות שונות של אלקטרונים. בואו ננסה, נעבור פה ללוח, ננסה קצת לקשקש, אוקיי? יש לנו פה את הגרעין. סבבה, אתם רואים מה שאני מצייר? כן. סבבה. אז יש לנו פה את הגרעין. עכשיו, בגרעין יש לנו את הפרוטונים והנוירון, הם כרגע פחות מעניינים לנו. מצד שני, יש לנו פה את האלקטרונים, כן? אני אסמן אותם בתור מינוסים, זה יחסית נוח. כן, בסדר. אז יש לי פה אלקטרון אחד, ויש לי פה עוד אלקטרון אחד. כלומר, בשכבה הזאת יש לי 2 אלקטרונים, ולכן השכבה הזאת היא שכבה שלמה. זה תמיד 2. בשכבה השנייה, אני בעצם יכול להגיע למצב שיש לי עד 8 אלקטרונים. יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ברגע שיש לי 8, אז יש לי פה עוד שכבה שהיא שלמה. אוקיי? זה השכבות. עכשיו, נניח פה יש לי עוד אלקטרון אחד. Okay. יש לי אף ורק אלקטרון אחד חיצוני. אז עכשיו יהיה לי מאוד מאוד קשה להגיע ל8, במצב כזה. אז מה אני אעשה? אני כאילו אמסור את האלקטרון שלי למישהו אחר, okay? נניח סתם יש לי פה מימן. מימן יש לו אלקטרון אחד, כן? Okay? אז עכשיו האלקטרון הזה יגיע אליו, כן? Okay? אז אין לי אותו פה, נעשה אותו... ככה, אין אותו. אז אם אין לי אותו, אז כמה יש לי עכשיו? עכשיו יש לי 8 בשכבה הזאת. ואז אני אציב, כי יש לי 8. ומה שמסביב לגרעין תמיד יש 2? כן. שכבה הראשונה זה תמיד. למה? למה 2? יש רק 3 שכבות? תמיד? אני אגיד, כאילו, אתם צריכים להבין שהנושא הזה של השתיים, שמונה או דברים כאלה, זה כאילו זה חוק טבע. זה כמו לשאול למה יש כוח משיכה.
זה לא משהו שאנחנו כאילו יודעים להסביר למה, זה פשוט קיים, ואנחנו יודעים להסביר את התופעה. אז כאילו, יש איזושהי תשובה מתמטית מסובכת מאוד מאוד ללמה זה 2-8, ואני לא אכנס לזה עכשיו, אבל כאילו זה 2. השכבה האקלימית היא תמיד 2, ושלושת השכבות אחרי זה הן תמיד 8. ואמרתי, אנחנו נעבוד אך ורק בשכבות האלה, לא נעבור לשכבות מעבר לזה. אז מבחינתנו, 2, 8 ו-8, 8. רגע, אז אחרי... אז יש יותר משלוש שכבות? כן, כן. נגיד בה-8 הוא לא יציב, אז יורדים עוד שכבה? כן, כן. שוב, אם אני עכשיו נניח מוחק את כל האלקטרונים האלה, נניח סתם, הורדתי את כל אלה. עכשיו יש לי רק 2 בשכבה החיצונית. אוקיי? אז זה לא מצב יציב. אז שוב, מה אני אעשה? אני אתן את השתיים האלה, אני אמסור אותם, ואז אני נפטרתי מהם, ואני חוזר לשכבה הכי פנימית, שהיא 2, שהיא שכבה יציבה. סבבה, זה יותר ברור הנושא הזה, חבר'ה, תשאלו, כן? זה לא נקודה פשוטה. שווה להתעכב על זה. אם יורדים, אבל השכבה של השתיים זה כן עכשיו יציב? כן, אם יש 2 בשכבה הכי פנימית, היא יציבה. אוקיי. סבבה? Mm-hmm. עוד שאלות לגבי זה? טוב, אז בואו נחזור למצגת. אז אנחנו מבינים שבעצם זה תלוי באלקטרונים החיצוניים, והשאלה השנייה זה איך אנחנו יודעים כמה אלקטרונים חיצוניים יש לכל יסוד. אז בעצם הצורת סידור הזאת היא, של ה-288, היא יכולה לתת לנו את זה. עכשיו, מה הדרך הכי קלה לעשות את זה? זה בעצם הדרך שהייתה קיימת תמיד ופשוט לא הסתכלנו עליה, זה הטבלה המחזורית. הטבלה המחזורית, גם שלחתי לכם אותה עכשיו, וחשוב שכאילו תהיה לכם אותה, היא בנויה בצורה הזאת. שימו לב שבעצם יש לנו משפחות. אתם זוכרים את המשפחות הכימיות שלמדנו עליהן? כן. עכשיו, שימו לב מה קורה, מה אמרנו? אנחנו אמרנו איך השכבות עובדות, 288. שימו לב, עכשיו אני רוצה לדבר אתכם על המחזורים. תראו, בשורה הראשונה, במחזור הראשון יש 2 יסודות סך הכל. בשורה השנייה יש לנו 1, 2, קופצים, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שורה שלישית, 1, 2, קופצים, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כן? זה לא מקרי. זה בעצם מה שקורה, בגלל זה הטבלה מסודרת בצורה הזאת היא בגלל הקפיצות האלה של 288. שימו לב, טור מספר 8 זה הגזים האציליים. אמרנו שלגזים האציליים יש 8 אלקטרונים חיצוניים, אוקיי? שימו לב, טור 1, מימן, יש לו רק אלקטרון 1, ולכן הוא נמצא בטור 1. בעצם כל מי שנמצא בטור 1 יש לו אך ורק אלקטרון 1 חיצוני. אז בעצם הטורים, המספרים שלהם, אומרים לכם כמה אלקטרונים חיצוניים יש, אוקיי? אז מה שאני רוצה שתראו, שבעצם תבינו שזה גם תכונה משותפת שיש למשפחה, למשפחה הכימית. אז בואו תרשמו לעצמכם את המשפט הבא. ביסודות המופיעים ב8 הטורים העיקריים של הטבלה המחזורית, מספר האלקטרונים החיצוניים באטום שווה למספר הטור. זה בעצם נותן לי את ההגדרה של מספר האלקטרונים החיצוניים. זה ומה עם כל האלה שבאמצע? כל הכחולים האלו? כן. אמרתי, זה כבר השורה הרביעית, ששם העניינים מתחילים להסתבך. שקט! זה גם קבוצה שנקראת מתכות מעבר, אמרתי. שם הנושא הזה קצת יותר מורכב, ולכן אנחנו נעבוד רק עם השמונה טורים העיקריים. אוקיי.
סיימנו לכתוב. אז שוב, מה שאני רוצה עכשיו, פשוט גם הגדלתי את זה, שתיקחו את הטבלה המחזורית שלכם, אם יש לכם אותה, אבל שימו לב שזה המספור. כלומר, זה טור אחד, זה טור שתיים, ואז קופצים, כל הקבוצה הזאת היא לא חלק מהטורים, לטור שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. היה צריך להדפיס את זה? אמרתי, מי שהדפיס בסדר, אבל לא, לא חובה להדפיס. אבל זה חשוב לי שכן תבינו איך זה עובד, המספרים האלה, כלומר, מה זה אומר. בעצם אנחנו קופצים על כל האזור הזה, ואז זה אומר לכם כמה אלקטרונים חיצוניים יש. ואם אתם יודעים כמה אלקטרונים חיצוניים, את יכולה להגיד כמה קשרים זה יכול ליצור. שכל מי שנמצא בטור 6, זה אומר שיש לו 6 אלקטרונים חיצוניים, אז הוא יכול ליצור 2 קשרים. אז חמצן, גופרית, כן, סלניום, כל אלה יוצרים בעצם 2 קשרים כימיים. כן, דניאל, יש לך שאלה? כן, כתוב שלהליום יש 2. להליום יש 2, נכון. אבל הוא נמצא בטור של 8. הוא נמצא בטור של 8, נכון. אבל בעצם יש לו אך ורק 2 אלקטרונים, כי זה השכבה הכי פנימית. כלומר, הוא עדיין מוגדר בתור גז אציל, כי הוא לא יוצר תגובות, והוא יציב ברמה הכימית, אבל הוא באמת יש לו 2 ולא 8. בסדר? זה עונה על השאלה? כן. אוקיי. אז זה בעצם נותן לנו את הקשר, ושוב, זה קצת מסביר למה הטבלה המחזורית מסודרת בצורה הזאת ולא... בצורה מלאה, כן, למה יש את המרווחים האלה פה בין לבין. אוקיי, עכשיו כשאנחנו מדברים על קשרים, אז יש סוגים נוספים של קשרים. אנחנו דיברנו על קשר יחיד, נניח בין שני מימנים, שהם יוצרים קשר אחד, ואמרנו, מסמנים אותו בעזרת הקו הזה. אבל חומרים גם יכולים ליצור כמה קשרים. נניח חמצן, שימו לב שחמצן בעצם יכול ליצור שני קשרים כימיים. אז אם אני שם שני מולקולות של חמצן אחת ליד השנייה, אז כל אחת מהן ייצור שני קשרים עם השנייה, ואז אנחנו קוראים לזה קשר כפול. ושימו לב שאנחנו שמים אותו בצורה של שני קווים. זאת אומרת שיש פה בעצם פה שני אלקטרונים משותפים, ופה שני אלקטרונים משותפים, ולכן החמצן הוא יציב. כלומר, הוא עכשיו, במקום להתחבר לשני מימנים, אומר, אני אתחבר לחמצן, אני אתן 2, הוא ייתן לי 2, שנינו נגיע ל8. אז ככה נוצר קשר כפול. אוקיי, אז תרשמו לעצמכם, קשר כפול זה בעצם שיש שיתוף של שתי זוגות אלקטרונים, ומסמנים אותו בצורה של שני קווים. להוסיף את זה בבקשה למחברת. אוקיי? עכשיו, יכול להיות אפילו מצב של קשר משולש. חנקן, יש לו 3 יכולות קישור. ולכן, שוב, גם כאן, הוא יוצר בעצם 3 קשרים עם חנקן אחר. אז זה קשר משולש, ובעצם אתם רואים שהוא מסומן גם בצורה של 3 קווים. אוקיי? אז שוב, קשר משולש, בעצם יש שיתוף של 3 זוגות של אלקטרונים, וגם אותו מסמנים פשוט עם 3 קווים, אז גם את המשפט הזה תעתיקו למחברת. רואי? כן. בקשר כפול זה אומר שעוברים 4 אלקטרונים מכל אחד, או 2 כל אחד? לא, 2, אבל בשתי נקודות שונות. כלומר, אם יש לי פה, פה יש לי אלקטרון, ופה יש לי אלקטרון, ופה יש לי אלקטרון, ופה יש לי אלקטרון. כלומר, הם סך הכל משתפים 4 אלקטרונים, אבל בכל קו יש רק 2. אוקיי. תמיד קו זה 2. אז אם את רוצה לדעת כמה יש, תעשה מספר הקווים כפול 2. אוקיי, אז ראינו שיש קשר כפול וקשר משולש, אז מה השאלה הנשאלת שצריכה להישאל כאן? האם יש קשר מרובע? האם יש קשר מרובע? האם יכול להיות שיש קשר מרובע? אז האמת היא שעקרונית אין,
למרות שביררתי, יש מקרים מאוד מאוד אדירים שזה כן יכול להיווצר, אבל בטבע, באופן כללי, אין קשר מרובה, למרות שאני אומר, יש אפשרות כזאת, פשוט זה לא, זה לא מסתדר. אגב, הקשרים עצמם, או סוג הקשרים, גם מעיד על החוזק. כלומר, תחשבו שבעצם כל קשר זה סוג של משהו שמחבר בין שני המולקולות, בין שני האטומים. ולכן הרבה יותר קשה לפרק קשר כפול מאשר קשר יחיד. קשר משולש הוא הרבה הרבה יותר חזק. בגלל שפשוט ככל שיש יותר קשרים, וזה גם אחר כך במולקולות, מולקולות שיוצרות קשרים כפולים במקום קשרים רגילים, הן הרבה יותר חזקות. זה אגב אחד ההבדלים, אנחנו נדבר על זה בביולוגיה, בין שומן רווי לשומן לא רווי. למה יש הבדל ביניהם, למה אחד הוא יותר מזיק. הסיבה היא בגלל קשר כפול. אנחנו נלמד על זה שניכנס קצת לכימיה של שומנים וגם לביולוגיה של שומנים. בסדר? שאלות על זה? סבבה. טוב. אז בעצם אנחנו רואים שאנחנו פגשנו ייצוג נוסף של מולקולה. כלומר, היה לנו נוסחה כימית, בנוסחה כימית למדנו עליה שנה שעברה, היא אומרת לי כמה אטומים יש. CO2 זה, יש פחמן אחד ושני חמצנים. אבל היא לא אומרת לי איך המולקולה נראית. ולכן אנחנו צריכים להכיר גם את הנוסחת מבנה. הנוסחת מבנה זה בעצם כל מה שעבדנו עם הקשרים. אני יכול לסרטט את אותה מולקולה בצורה הזאת, אתם רואים, זה CO2, רק שהפעם אני מציין את הקשרים, אני מציין שפה יש קשר כפול ופה יש קשר כפול. וזה גם מסביר לי איך המולקולה נראה. כלומר, המולקולה של CO2 היא נראית בצורה הזאת. אם אתם זוכרים, המולקולה של H2O, עם הצורה של המיקי מאוס, כלומר, לצורות האלה יש חשיבות, ולכן אנחנו גם צריכים להכיר את הנוסחת מבנה, שזה בעצם המספר הקשרים, הכיוונים שלהם והדברים האלה. אוקיי?